בוט שלה, מה גורם לה, אבל כפי שאתם יודעים, בשנות ה-80 הדבר הזה בארץ הזאת התפתח והגיע אפילו לרמה האקדמית, עבודות נכתבו, תארים נמצאו, והדבר הזה באמת היה, הפך להיות כמוסד בתחום הישראלי. אמרתם שירה בציבור, אמרתם ישראל היפה, עם כל המונחים שמאחורי זה. אני רוצה רק לגעת בנקודה אחת. בעצם השירה בציבור אפשרה לחברה צעירה ורב לשונית להביא את העברית החדשה, אחרי שהיו לה שני רבדים, את השפה המקראית והשפה של חכמינו, של חז"ל, שלאחר השפה המקראית, גם את השפה שהתחדשה, ואז אפשר היה להכניס לשפה ולשירה מילים כמו אתם רואים. יש לכם פה, ניקח את העמודה השנייה, מטבח, מישהו, מנוף, מעפיל, מפוחית, סוכר, כל המילים האלו בעצם לא היו בשירה, והם אפשרו בעצם לעברית להפוך להיות שפת תרבות מהתקשורת בשיח האקדמי, והשירה בציבור עצמה הייתה גורם מלכד של החברה בארץ. אם בתחילה הכותבים היו יוצאים לכל מיני מקומות בארץ ומנחים הרבה שירה בעיקר מיצירותיהם, בשנות ה-80 כבר היה שפע כזה שאפשר כמובן לרבים לעשות זאת, וגבי נדמה לי מהראשונים שהפעילו את המונח מחרוזת. ראיתם, אנחנו פתחנו במחרוזת חסידית. מה לא היה שם? החל מן המקורות ואחרי בפסטיבל הזמר החסידי. והכל תחת כפיפה אחת, מחרוזת פסטיבלי זמר. אנחנו כעת עם שתי מחרוזות. כן, אני מקווה שהזמן יספיק. שתי מחרוזות, לא נצנזר אותן. מחרוזת אחת, מחרוזת טנגו, גם פה אתם תראו. מן הבמה הסאטירית, מתיאטרון המטאטה, ועד להקת פיקוד המרכז עם תורנות בבסיס, ואחר כך את שירי שנות ה-50 שהם כבר מהווים, בעיקר החלק השני שלהם, כבר מהווים חוליה אחרת בתולדות העם הזה. נכתבו הרבה מאוד שירים, אבל השפע והעושר אפשרו יצירת מחרוזות. בין לבין שתי המחרוזות שיר מקשר, ומחרוזת שנות ה-50 תהווה לנו מפתח טוב לחלק השני בתוכנית. אנחנו עוברים מיד למחרוזת טנגו. Hallelujah.
תאמר, חומיים לאור, יסיף הכלב, היסתיבר, ולחיה הזומה, יש לשלם, כי הקורא, מיד בינה עצובה, שם חורף, רק ברור ברקודה, חביבי, הכל עובד חביבי, אתה תפקד חביבי, אתה למאור. חביבי, אל תצטער חביבי, חלום עובד חביבי, אתה למאור. ככה זה, חביבי, אתה חוזר חביבי, וקשים חביבי, נשאר בעולמות. תורנות ובקסיס, תקוקים של יסיס, עוד נמזיס, עוד קטע, תורנים שכתה, בוא ואל תתפלא, אם באור לא מלא, אוטוטו המורל כבר עולה. עוד מכף למקליט, פסוק בשטח, עידוף משמאל ומימין, אבל בקושת כזה אני אמת, מה זאת בקור במטרה, בטירונות הייתי סתם סמינריסטי, שמרחבת לערערת דיון, בכל מניסות רומנטית וסופיסטי, אבל כיום אנחנו אולי הציור כולם, תורנות הבסיס, הקוקים של בסיס, וטרנזיס, וקטן, תורנים של קטן, ובאל תתפלא, אם באור לא מלא, אוטוטו המורל ועולה, עולה. ואני רוצה לספר לכם שהרעיון הזה של מחרוזות, היו כמובן כמה זמרים לפניי ששרו שירים במחרוזות וכמה גם להקות, אבל כשאני מצאתי את עצמי ב-1985 יושב על סירה בחוף הים בתל ברוך עם הגיטרה שלי ושר לאנשים, בהתחלה זה היו 50, 60, 70 איש, אחר כך אז הפכו להיות 200, 300, בקיץ של 88, 9 אני חושב כבר היו 2,000 איש שהיו באים כל יום רביעי לחוף הים בתל ברוך. את הזונות היו רואים בימין, אבל השירה הייתה מצד שמאל, וזה כתב מנחם טלבי בכתבה שלו במעריב, הזונות מימין, השירה משמאל. זה שיר ששרתי בתקליט שנקרא נשיקת שלבת. על חלום עדיין גשם מתפתח, החביבה מתגנן ומגדל, הרקיע מעונן באפור, אך בדק כבר מפזזת כאור. האוויר קצת נשק מצמא מהניחון, ובעוד לא יעשה השתלט כבר המקור. אוסף ריח לימון שוב קובע, גם ניצנים בעצרת הדר, אפילו גרע ויוכל שלם ולחור. לימונרו, היי לימון לימונרו, השתכרתי בכלל מהריח אומר הירח, ועומד גם אוהב ואוהב גדולה יוכבת. שוב ההמונים צצו ניצנים, היי לימון לימונרו, תן לנו בוסר בכלל לימונים. החלום עדיין השם מתפתח, אך
האביב כבר מתגנב ובלבול, הרקיע וכולנו באפור, אך בגן כבר מפזז את קרן אור. האביב מתפשט עם צמא והמחור, משתלט כבר על הכל, חוסר ריח ומג'וק נורח, גם ניצבים בעצי הדר, וממעל אפילו לריח, כי הוא שולח את האור. לימונרו, היי לימון לימונרו, השתכרתי בכלל מהריח, אומר הירח, ואומרים גם אוהב וכואב, וככה יוחד. שוב ההמונים צצו ניצנים, היי לימון לימונרו, תן לנו בוסר פריחת לימונים. נוסטלגיה זה דבר